רגע, והיה לך גיר מוכן? יש לי כל הזמן אחד שהוא כמעט מוכן, כמעט שבא, בלי זה. תודה רבה. אף אחד לא יפה, אף אחד לא יפה ממני, אני פרובן את הראש בכולם. סלם אצלך? מי שדל אבי? תקשיב, תקשיב. כל היום הוא שומע את השם שלו, סלם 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 סלם, כל היום הוא מכיר ורץ ומרים. עכשיו נוחות למשל הוא מחליק לי לגז, יש על השולחן, הוא מפרק, לוקח, שוטף את הגופים, עושה הכל. לפני שבוע וחצי באים באקסט ישן, הוא מוריד את הגיר ורציג את הגיר לגז. נחשונים, נחשונים. אז אני מחזיק שהוא פתאום מרגיש לא טוב, אז אני לא נשאר לבד, זה גם משהו. 50% מהכוח. בטח. איפה אתה, רגלי 6? לא, אני עכשיו בדרת מפתיק, חלוקה חלוקה לתת לו גיר, מי שם לראות, לתת לו גיר. אחד על גיר של AD4. כן, כן, בטח הגיע AD4, וגם הגיע עוד אחד על היונה הקטנה סלוק סוויפ מהתוסון. אין לי אחי, אל תחבל, אין לי. אתה יודע, הוא התקשר אליי. מה עשית? אני קודם כל שולח אותם, הכי הרבה אין, תגיד להם אין מה. מה עשית עם הסיטרואן? עם מה? עם הסיטרואן. הטרמיקו? כן. תשמע, יש לי יש מדי עולה. אוקיי. בקיצור, הוא רוצה לקנות לאישה אוטו, מכל אוטו, מכל אלה, אתה יודע, משהו 2006, 2004, 2005, אתה יודע, דברים כאלה. אוקיי. ועלינו, כשעלינו כשהייתה שרפי. אוקיי. בקיצור, הוא רואה שהוא נפלא עם הלם, הוא פתאום נשמע לו האוטו, הוא לא יודע מה קרה, אולי הלך הראש, אולי הלך הזה, הוא לא יודע מה קרה. נו. אז אתה יודע שאני לא מדבר עם רב אחד שלם. מה קרה? אני אגיד לך מה. עמוס, אני עזרתי להרבה. בקיצור, מפה לשם, עכשיו הייתי קצת את העזרה בעירייה, אתה יודע, שהתחלתי להעביר אותי להיות פקח. כן. הוא נתן לי לרוץ אחריו, התקשר אליי עוד רבע שעה, הנה אני כבר הולך, הנה אני בא, גש לשם, דבר איתה, מה גש לשם, עמוס? מה גש לשם? זה אתה כבר גש לשם. Bidden, driving on the shoulder. الطريق الى راس العين لقبل راس العين كيكو اتيك لما تدت اكيد عليها ادير لي اوتو كان انت عجبك يا تكرا لي انت تجيب لي انت ده على خاطي انا قلت لي على يدي نכון من هذا ما انت على عليك انت جمرت انت طب كده ده كل هذا עכשיו אם אתה תבוא תגיד לי תשמע אמיר ככה וככה, עזב אותי, התיק הזה זה תיק עליך, אני לוקח את התיק הזה עליי, אתה מבין? עכשיו עמוס במקרה הזה, זה תיק עליו, הוא יודע. אז אני עזור, עזור, מה זול יהיה? לא אתה כלום, בקיצור מפה לשם, המרצדס, הרי סידרתי לו לצאת מהמרצדס, אתה יודע, חוצאתי אותו מהמרצדס, דחפתי את המרצדס בכוח ונחו. אתה שומע? היא עוד אצלו, הייתי אצלו. ונחו, חתן לו. כי אנחנו תקוע עם אמא שלה, תקשיב. בקיצור, כי הוא המנוע רתח לו הרי פעמיים, וזה כבר לא אותו אותו שהיה. לא משנה, בקיצור, אתה שומע? כן. שוכר.
وهذا على حلميش حلميش على ما هو شفت الدليل على بسيخه التليفون ده مش كده אז אמרתי לנחום, תשמע, הוא יתאבן חיים הילד, אבל בטח, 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 הוא יתאבן חיים הילד, אז אמרתי לעמוס, הוא רצה אוטו זול, אמרתי לו, תקשיב, הילד, הבן של גיסתי, ייקח ממך את הלנצר, ישלם לך עליה מחירון, אתה תיתן לו על הלנו מחירון, המחירון כולה 10,000 ומה שיש תיקון באוטו, מכניס את האוטו למאיר מוצח לב, הוא ישלם את התיקון, לא אתה. יאוולי. זאת אומרת, אתה מקבל את האוטו מוכן פיק. יאוולי, יאוולי. אז עמוס, זה אמור לצאת יופי מהעסקה הזאת. לקבל 38,000 שקל בכסף. ואוטו מסודר. אתה מבין? ואת הלנות, בזמן שהמיצובישי הוא שילם להוסיף לנחום 13,000 שקל, המרצדס לא הייתה שווה יותר מ-20. אוף, זה בבת הגרע. אז יצחק אדם, אבל מה אתה קודם כל זה משפחה, שתיים אני זכאי, קורא ערבי זה גבול אפילו אם זה נדם זה, אתה חייב להיות קצת שר, אתה יודע? כן, אבל עזוב, תשמע היה לך כמה קטעים איתו כבר בחיים כאלה כל כך רובי זה זכאי, קורא ערבי مطار بن غوريون اللي هو مطار اللد انتو متابع في خكتي بعدين تفنتي غريكي نظام شنة بكيتو تكشيب على ما فيش لها بتوخ مكيس نو زي بخطات بخطات עזוב שטויות, התחלת עם השטויות שלך של כיתה א', תביא אותה, נסתדר אותה, צ'יק צ'ק וזהו תבוא, יש להם בעיות בראש, אני אעשה להם צ'יק צ'ק ראש וזהו איפה האוטו הזה? זה ליה נברור אותו, יש לי חבר ג'מל באלפי מנשה לא, אבל זה יכול לצאול לי את זה ואת הדרך לקדור תעזוב, אמיר, חלס, עזוב תירת יהודה מה אני לך, שאתה תקן את הלמוס ולתקן את הברלינגו? מה אני מוצא חד אלף? תקשיב,